אומר, מראים סרטון של ליברמן, שכחנו כבר איך קוראים לו, ועוד פעם מתעורר. מה הוא מראה? זוג באים להתחתן, חתן יהודי וכלה לידו עומדת עם צלב. אז הרב אומר, גויה! אתה משוגע, איך אני חדש ביניכם? אמרו לו הרב, רגע, יושב שם מישהו עם מדפסת, יהודיה, שמים לה ביד, זה החוק של, של הזה, רפורמים. עושים ככה ויוצא דף ויהודיה. כולם עושים, כללללללל, מזל טוב, מזל טוב, יהודיה, הרי את מקודשת לי, הרי את משובשת לי, והשתבח שם עולה. אמרתי להם, אתם יודעים מה זה מזכיר לי, נראה לי זאת מעט גם ילך, הייתה איזו אישה אחת שהתחתנה עם דולפין, מי שזוכר. אתם זוכרים אותה? אתם זרו מה זאת? התחתנה עם דולפין. הקיצה אותו עם חישוק. אתם מבינים על מה אני מדבר? אז עוד מעט מישהו יבוא, ולפי הבגץ, מה זה משנה? אתה לא דג, אתה חציל. אז מישהו יבוא לבגץ ויגיד, אני רוצה להתחתן עם כלב. וזה מקובל. למה לא? הכל בסדר. אז יבוא בגץ, בן אדם, לחצה שנייה, יהודי. אתה רואה, כלב, בן אדם יהודי. איזה בגץ, פילי פילאות מפילאי יכולתו של הבגץ. בית דין גבוה לצדק. אתם יודעים מה זה בית דין גבוה לצדק? סיפרתי לכם פעם, לא? הבית דין גבוה לצדק, הצדק שם כל כך גבוה, שאף אחד לא מצליח לראות אותו. איפה הצדק? It's as a far away. איפה הצדק? בגדי המלך החדשים. וואו, רק חכמים רואים את זה. טמבלים רואים את זה. המלך ערום, נעל עמוק. ערום ימחלוע. מלך ערום המשוגע. מה אתם חרדתים? מה ילד קטן עם שכל פשוט, בלי פלפול למוח? מה? רק חכמים רואים את הבגד. איך הבגד שלי? וואו, מה, הבגד שהוא מטומטם? וואו, אדוני המלך. אבל אתה הדתיים נראים מתקיים מטומטמים, כי הם רואים שהמלך ערום. מי שאומר את האמת היום, שר מרע משתולל. אתה אומר את האמת, רואו שאתה מטומטם. חבר'ה, המלך ערום, הרחוב ערום, החיים ערומים, אנשים פה משוגעים, כולם איבדו את השכל שלהם. המלך ערום. הצדק נמצא מאוד גבוה. אנחנו בית נבחרי העם, אנחנו יודעים להחליט. למה אתם יודעים להחליט? אבל זה שלטון רוב, אז יש רוב. לא, אבל מעל הרוב צריך את הנבחרי הציבור שהם האליטות, שהם רואים עוד יותר טוב. הם בקושי רואים ללכת. איזה רואים יותר טוב? להם אתם קוראים מנהיגים? כל ויכוח שיש בין יהודי לערבי, תמיד הערבי צודק. כל ויכוח בין דת ללא דת, תמיד הלא דת צודק. מישהו שאל אותם בבית משפט העליון, תגידי לי, איך זה יכול להיות? הרי אם אתה חילוני ואתה לא אוהב דת, אז איך יכול להיות שתפסוק למען הדת? איך יכול להיות? מה הם יכולים לענות על שאלה כזאת?